Entero que sus edificios son poco y tu vivir aquí si no me equivoco. Si no lo hace está loco. Yo soy de Centroamérica, Costa Rica. שנה וחצי לשנתיים, ואז כיוון שנתניהו ממשיך לכהן לפי ההצעה הזו עד עוד... עוד שזה המרצה, יכול שזה המרצה. קוסטה ריקה. או שזה המרצה. כנראה זה המרצה. אפשר לסגור אם אנחנו רוצים להבידיו. טוב, ערב טוב לכולם. נעים מאוד, לי קוראים דני, וכיף לי שבאתם היום בערב להצטרף אליי להרצאה על קוסטה ריקה, פורה וידה, כמו שאומרים המקומיים. פורה וידה, חיים טובים, אל תדאגו, אנחנו ניגע בזה בהמשך, וכולנו נבין על מה אנחנו מדברים. אז קודם כל, אנחנו נתחיל בכמה מילות תודה. דבר ראשון שאני רוצה להגיד תודה, זה אני רוצה להגיד לכם תודה. תודה לכם שבאתם, שהצטרפתם אליי היום בערב, שהתפניתם מהעיסוקים שלכם, כל אחד והעיסוקים שלו, ובחרו להצטרף ולשמוע את ההרצאה שלי על קוסטה ריקה. תודה רבה לכם. ההרצאה עצמה מתקיימת במסגרת המיזם של ביז. למי שלא יודע, ביז זה ארגון נטוורקינג גדול בארץ, עסקים למען עסקים, ובין היתר, הפעולות שלו, עושה הרבה פעולות למען עסקים, הוא בעצם נותן במה לבעלי עסקים להפיץ את הידע. הידע הזה אנחנו נותנים אותו כשירות לקהילה, במיוחד בתקופה הזאת, בתקופת הקורונה. אז תודה רבה למי שעומד בראש הארגון, מר משה חרלובסקי, שעמל שעות רבות לטובת הארגון, והמיזם הזה זה בזכותו. יש מעל ל-200 הרצאות כל חודש בארץ, אני מזמין אתכם להיכנס לאתר ולראות ולהצטרף לתוכניה. ההרצאות הן ללא תשלום, כפי שההרצאה הזאת ללא תשלום, רק להירשם מראש ותקבלו קישור להרשמה. וכמובן, אם אתם בעלי עסקים או מכירים בעלי עסקים, שמוזמנים וכדאי לצרף אותם אלינו לארגון. לפני שאנחנו נתחיל, אז קצת אני אציג את עצמי למי שלא מכיר אותי, לא כולם מכירים אותי. אז לי קוראים דני זקס, כפי שציינתי. אני נשוי, תושב דרום הארץ ואב ל3 ילדים, אני גר בגבעות בר, למי שמכיר, זה ממש סמוך לבאר שבע. אני מגדיר את עצמי כמי שעושה טיולים, מי שאוהב טיולים וטייל בנשמה. אני מעל 30 שנה מטייל בעולם, גם כמארגן טיולים וגם באופן עצמאי. בשנים האחרונות מצאתי והחלטתי והכוכבים הסתדרו נכון, והקמתי את יעדים פרייבט טורס. זו החברה שאני הבעלים שלה, ואני מציא טיולים, בעצם המטרה הראשונה, התחלתי מטיולים בארץ לתיירים בספרדית, כי המטרה שלי בעצם לשגרר את מדינת ישראל לתיירים. וירקי טוב וברוך השם, וכיוון שאני גם אוהב מאוד את הנושא של האינטראקציה עם אנשים, אז החלק השני, אני גם מוציא טיולים לישראלים במקומות שונים בעולם, והמומחיות שלי, כמובן מרכז אמריקה, דרום אמריקה, גדלתי שם הרבה שנים, טיילתי שם הרבה שנים, אני מכיר את המנטליות, ספרדית היא שפת האם שלי, אז
אך טבעי הוא שאני אתחיל לשם, יש עוד מספר מקומות בעולם שאני עובד בהם, לא אלאה אתכם כרגע, לא רוצה לגזול מזמנכם. כל מי שרוצה ומי שמעוניין, אז כמובן, יש פה כתובת אתר האינטרנט, מוזמנים להיכנס לאתר האינטרנט ולהתרשם, מגוון של מקומות בעולם, בין היתר כמובן איך אפשר בלי אתר החם דובאי, שברוך השם קיבלנו אישור מחר שכולם יכולים לטוס, אז מי שרוצה גם את היד הזה אני משווק. חוץ מטיולים וחוץ מלהיות אבא לילדים, אחד הדברים שאני הכי אוהב, וכמובן לטייל עם המשפחה שלי, אני מאוד אוהב כדורגל. זהו, שבשנים האחרונות אני פחות עושה את הכדורגל בצורה אקטיבית, אני יותר עושה את זה מהקורסה, והאמת, כשאפשר היה ללכת גם לאצטדיונים, אז גם הייתי בעצם מבקר, ואני אוהד פעיל. בתקופה האחרונה, תקופת הקורונה, זה לא אפשרי, ולכן אנחנו מסתפקים בכדורגל מהטלוויזיה, אבל גם זה יבוא. יבואו זמנים יותר טובים. אז, על מה אנחנו הולכים לדבר היום בעצם? טוב, זה לא סוד, התכנסנו פה כדי לדבר על קוסטה ריקה. אבל לפני זה קצת רקע כללי, בעצם מאז חודש מרץ השמיים נסגרו, הקורונה נפלה עלינו כרעם ביום בהיר, ונמנע מאיתנו לטייל בחו"ל. אין ספק שכל אחד מאיתנו, מי יותר, מי פחות, לאן, קרוב, רחוק, כל אחד והמקום שלו, רוצה לחזור ולטייל ולא משנה מתי. ולאן? העיקר לחזור ולטייל. אממה, מן הסתם אנחנו נחזור לטייל למקומות שהם בטבע, מקומות שהם פתוחים, מקומות שהם נעימים, ופחות סכנות של הקורונה, פחות סכנות של להידבק. ואז חשבתי איזה מדינות יכולות להיות ויכולות להתאים, וקוסטה ריקה היא ללא ספק אחת המדינות המתאימות, אם מדברים על טבע, אם מדברים על מקומות פתוחים, עם חיים טובים, זה קוסטה ריקה. קוסטה ריקה היא מדינה שפתחה לאחרונה את השעריה בפני התיירים. בעצם מהראשון ל-11 אפשר להיכנס ולבקר בקוסטה ריקה, מכל מקום בעולם, בלי חובת בידוד, פשוט להביא, יש כמה כללים, לא חשוב להעלות אתכם כרגע, אבל היא בהחלט המקום הירוק, החוליה הירוקה, שמקשרת בין צפון אמריקה לדרום אמריקה, ומקום שיש בו תרבויות עתיקות, תושבים מאירי פנים, פורה וידה, זה הדרך חיים שלהם, אני חוזר על זה כמה פעמים, כי אתם תשמעו את זה בהרצאה, אבל זה ככה, וכמובן זו ארץ שמספקת לתייר חוויה מיוחדת. מה עוד יש לנו בקוסטה ריקה? אנחנו ניגע בזה ככה על קצה המזלג במהלך ההרצאה. יש לנו שמורות טבע, פארקים, יערות גשם, יערות עננים, עולם חי עשיר מאוד, באמת מגוון, נדיר למצוא, אתם תכף תשמעו קצת נתונים ותבינו למה קוסטה ריקה כל כך מיוחדת, כן? אחד הדברים שאותי הכי מושך בקוסטה ריקה זה הנושא של הרי... דני, אתה על מיוט. שומעים אותי עכשיו? אוקיי. כן, עכשיו שומעים. אוקיי. אז אני לא יודע מאיפה לא שמעו, אבל אנחנו נדבר עוד פעם על קוסטה ריקה. קוסטה ריקה היא מדינה שפתחה את השערים שלה לתיירים, והיא בעצם מקום מתאים לחופשות טבע. קוסטה ריקה היא חוליה ירוקה, היא מחברת בין דרום אמריקה למרכז אמריקה, ומספקת חוויה של טבע, תרבויות, תושבים מאירי פנים, וחוויה מיוחדת עם כל מיני אטרקציות שגם בהם ניגע בהמשך. בקוסטה ריקה שמורות טבע רבות, פארקים, יערות גשם, יערות עננים, עולם חי עשיר, הרי געש, במיוחד את הרי הגעש, אני מאוד מאוד אוהב את הנושא של הרי הגעש. דמיינו את עצמכם שוכבים מול הארנה במעיינות חמים ומתבוננים וצופים אל עבר הר הגעש, חבל על הזמן, חוויה של פעם בחיים. אם תרצו לשאול שאלות במהלך ההרצאה, אני מאוד אשמח, תרשמו אותם בצ'אט, אני אשתדל להתייחס, או שזה יהיה במהלך ההרצאה או בסופה. כמובן שבסוף ההרצאה יהיה לנו זמן לשאלות. בסוף ההרצאה, משהו כמו חצי שעה אחרי, באופן אוטומטי כל משתתף יקבל אליו למייל משוב למילוי, ואני מאוד אשמח שתתייחסו ותמלאו אותו. אז בעצם על מה אנחנו נדבר? אנחנו נדבר על רקע כללי על קוסטה ריקה, כדאי שנכיר את המדינה, שנדע לאן אנחנו מגיעים, כשאנחנו מגיעים לטייל שם, מה המאפיינים שלה, מתי מבקרים בקוסטה ריקה, איפה מבקרים, מה האטרקציות. בסוף אני אציע לכם, אחרי שככה תשמעו ונטייל בקוסטה ריקה, אני אתן לכם איזשהו מסלול לדוגמה,
שהוא אחד מיני רבים, כן? אבל הוא ככה פחות או יותר אוגם בתוכו את כל מה שיש לקוסטה ריקה להציע, ולבסוף יהיה לנו סשן של שאלות ותשובות, ככל שתהיו מעניינים, ככל שמה שיעלה ברוחכם. אז קדימה, בואו נצלול פנימה ונתחיל את ההרצאה. אז קוסטה ריקה, רקע ומאפייני המדינה. אז קוסטה ריקה נמצאת במרכז אמריקה, זה לא סוד. יש לנו פה את המפה, צפון אמריקה, מרכז אמריקה, והיבשת הקטנה הזאת היא איזשהו חיבור שמחבר בין הצפון לדרום. 7 מדינות מהוות את מרכז אמריקה. קוסטה ריקה עצמה היא מהמדינות הקטנות, כפי שניתן לראות, היא לא בדיוק מדינה כל כך גדולה. יחד עם זאת, יש לה מאפיינים, היא דמוקרטיה. היא דמוקרטיה, וזה משהו מאוד מאוד, למי שמכיר את האזור פה, זה משהו קצת ייחודי ולא מובן מאליו, במיוחד לא אם מסתכלים על השכנות שלה, ניקרגואה, הונדורס, גואטמלה קצת פחות, אבל במיוחד ניקרגואה והונדורס, שהן מדינות טיפה שונות. קוסטה ריקה עושה מאמצים לשמר את עצמה גם כמדינה שהיא דמוקרטית, וגם גן עדן של טבע אותנטי. היא עושה הכל כדי לשמר את עצמה. במפה הזאת אנחנו יכולים לראות בעצם קצת יותר זום אין על היבשת עצמה, על מרכז אמריקה. קוסטה ריקה בעצם גובלת כך, יש לנו את פנמה, שוב אני מדגיש את הגודל שלה, יש לנו את פנמה, יש לנו את ניקרגואה בצפון, הים הקריבי במזרח, ובמערב יש לנו את האוקיינוס השקט. המדינה כיוון כללי, צפון מערב, דרום מזרח. לפנינו, עכשיו אנחנו ככה ירדנו יותר רזולוציה של קוסטה ריקה, והיא מחולקת בעצם למחוזות, ועל רקע זה אני קצת אתן לכם את התיאור של המדינה. השטח של קוסטה ריקה סדר גודל של מעל 51 קילומטר רבוע, בערך פרופורציה שנדע, סדר גודל של פי 2.5 מהשטח של מדינת ישראל. כפי שציינתי, מאז סוף המאה ה-19 היא דמוקרטיה ובבחירות ישירות. המטבע הלאומי שלה זה קולון, כן, על שם קולומבוס, שהוא בעצם גילה את המדינה בשנת 1502, גם לזה נגיע. אחת המדינות, לא יודע, אבל בוודאי הבודדות והנדירות בעולם שאין בה צבא, כן? המדינה מתנהלת מתוך בחירה בלי צבא, שזה משהו מטורף, והחיים שם שלווים וטובים. המדינה היא מאוד מתקדמת, חינוך חינם לכולם, ולכן שיעור היודעי קרוא וכתוב הוא מעל 95% מהאוכלוסייה, טיפול רפואי בחינם, מעל 5 מיליון תושבים גרים במדינה הזאת. שפה הרשמית של התושבים היא ספרדית, אבל אני מציין גם מתוך מי שהיה שם וגם כדי שתדעו, הרבה מאוד מהתושבים דוברים אנגלית, יודעים לדבר אנגלית ברמה מאוד מאוד טובה. המדינה היא מאוד מפותחת יחסית למרכז אמריקה, תוצר לאומי פר נפש מהגבוהים במרכז אמריקה, ובגלל כל איכות החיים וכתוצאה מהטיפול הרפואי וכל מה שהם נותנים, אז תוחלת החיים היא גבוהה, היא מעל 80%. סליחה, מעל 80 שנה. הערים המרכזיות, בעצם בקוסטה ריקה לא באים בשביל ערים, אבל כולנו דבר ראשון מגיעים, כל מי שמגיע מחו"ל לדרום אמריקה, למרכז אמריקה, מתייצב נוחת בשדה התעופה של אלחואלה, שזה סמוך לסן חוזה, שזו עיר הבירה של קוסטה ריקה. לידה נמצאת קרתגו, עיר הבירה הקודמת בתקופה של הספרדים. על רקע של המפה הזאת קצת היסטוריה של קוסטה ריקה, שככה נבין איך היא התפתחה לאורך השנים, זה גם מאוד חשוב לטובת ההבנה של המדינה. אז ככה, נקפוץ ישר לשנת 1502, לפני כן לא היה שם, זה היה מקום של ציידים, נוודים, לא משהו רציני, חבל להתעסק עם זה. בשנת 1502, בנסיעה האחרונה של קולומבוס לאמריקה, הוא נחת בפורטו רימון, בחוף הקריבי, נחת פה, באזור הזה. והוא גילה בעצם את המקום שנקרא קוסטה ריקה. הוא נתן לו את השם קוסטה ריקה, עכשיו פה החוקרים חלוקים בדעות. יש שאומרים שזה בגלל התכשיטים היפים שהאינדיאנים או הקריאוליוס המקומיים נתנו לו, כדי לברך אותו, כדי לתת לו את הברוכים הבאים, ויש כאלה שאומרים, אתה יודע, אנחנו גברים, רואים הרבה נשים יפות, שחומות, קצת גוונים לא אירופאים, אז בגלל זה הוא אמר חוף מאוד יפה. האוכלוסייה הייתה ענייה בניגוד לשכנים שלהם שהיו האזטקים, לא היה הם לא זהב
ולא אוצרות משמעותיים. בשנת 1560 נבנתה העיר הראשונה, קרתגו, כפי שציינתי, זו העיר הספרדים בנו אותה, והתחילו לפתח את נושא הקקאו והחיטה, וכיוצא בזה, הספרדים בעצם פיתחו את עבודות האדמה. מפה אנחנו קופצים הלאה למאה ה-19, שנת 1800, נבנו ערים ספרדיות רבות, אלחואלה, סן חוזה וקרתגו. בעצם במרכז קוסטה ריקה הוקמו הערים האלה. הספרדים שלטו במרכז אמריקה צפונית, אם ישבו בגואטמלה, הם לא ראו מבחינה אסטרטגית בקוסטה ריקה כאיזשהו מקום שיש מה להתיישב בו, כי לא היה להם, כי אין במקום הזה יותר מדי אוצרות. העוני היה רב, והספרדים, מה שהם עשו, הם ייצאו טבק וחיטה לאירופה. במאה ה-19 זה ראשיתה של תקופת העצמאות, ספרד בעצם מתחילה להתנתק, היא מעניקה עצמאות למדינות מרכז אמריקה, ובקוסטה ריקה התנהל ויכוח, האם אנחנו רוצים להיות חלק מהפדרציה שקמה במרכז אמריקה ולהיות חלק ממקסיקו, או שאנחנו רוצים פשוט להיות מדינה עצמאית. איך פותרים בעיות, איך מחליטים, איך חותכים? מלחמה. עשו מלחמת אזרחים מאוד קצרה, בשנת 1840 הוחלט על עצמאות, עלה הנשיא הראשון והקים מערכת משפטית, עיתון, מערכת חינוך מפותחת, מנהל ציבורי מסודר, ובעיקר פיתח את כל נושא הקפה, מטעי הקפה וגידול הקפה בקוסטה ריקה, שזה אחד המקומות, אחד מהענפים הפופולריים בקוסטה ריקה. עם השנים, למעשה בסוף המאה ה-19, ב-1889, הנשיא הכריז על בחירות דמוקרטיות ראשונות, ומפה קפצנו ובעצם הדבר הכי משמעותי שבתקופה הזאת, זה פיתוח של נושא גידולי הקפה. קוסטה ריקה מצטיינת בקפה, אתם בטח מכירים את זה, זה לא סוד שהקפה שלהם מצוין, זה אחד הדברים הדומיננטיים אצלם גם היום. מהמאה ה-20 ועד ימינו, הדוד סם, אמריקה נמצאת לא רחוק משם, מרגישים את ההשפעה האמריקאית בפיתוח, בכל מיני מפעלים שם באזור. הגענו לשנת 1929 עד 1948, בעצם זה שנות השפל הגדול בארצות הברית, זו הייתה תקופה קשה, מן הסתם הקרין גם על קוסטה ריקה, והיה הרבה עוני והרבה חיים קשים. ב-1948 מלחמת אזרחים קצרה, ניצח מי שניצח וההחלטה העקרונית נתקבלה, אין יותר צבא. משנת 1948 החליטו בקוסטה ריקה, אין יותר צבא. למה? כי צבא זה משחית, כי צבא הוא כלי למהפכה, כי צבא הוא הורס את השלטון, ובמקום להתעסק בצבא, הם יכלו גם להרשות את זה לעצמם, אז הם פשוט הקימו מערכת חוקתית, מערכת סוציאלית, בנקים הולמו, הקומוניזם יצא מחוץ לחוק, והיום, מאז ועד היום בעצם קוסטה ריקה הולכת ומתקדמת, והיא אחת המדינות הכי מתקדמות שיש לנו במרכז אמריקה. מאיפה הכלכלה, מאיפה העושר. מקור הפרנסה העיקרי זה החקלאות, בננות, קפה ובקר. הדבר השני זה עצים, יש להם הרבה עצים, אם כי שהם שומרים על זה בנושא של איכות הסביבה, אבל גם נושא של עצים. והפרנסה השלישית, וזה בעצם מה שמעניין אותנו ונוגע לנו, זה נושא התיירות. תחום התיירות מתפתח בשנים האחרונות בצורה מטורפת בקוסטה ריקה. מאז 2009 ועד היום, כל שנה בצורה קבועה, כמובן עד לתקופת הקורונה, התיירות זה ענף שמתפתח בלי הכרה. כדאי להכיר את הקרקע של קוסטה ריקה, ותראו בעצם בצילום הזה, אני חושב שאפשר לראות את קוסטה ריקה, איך היא בנויה ומה מאפיין אותה. באמצע יש לנו למעשה רמה שטח הררי, התרוממות של הרים, שזה בעצם 4 שרשראות הרים, זה פחות משנה, אבל בגלל הגיאוגרפיה הזו, הספרדים בעצם לא פלשו לתוך קוסטה ריקה ולא ממש התעניינו בה. אין אוצרות טבע משמעותיים בקוסטה ריקה, לא זהב, לא נפט, אבל יש שם רק טבע בראשיתי. כמו שאתם מבינים, לעבור מצד לצד זה מאוד קשה, כי רכס ההרים הזה הוא מאוד מטלטל, ולמרות שהמדינה היא קטנה, והמרחקים הם על פניו בקילומטרים לא ארוכים, הנושא של השטח, הנושא של התכסית, הגיאוגרפיה, יכול לתת לכם הסבר למה התנועה ממקום למקום היא מאוד איטית, ולוקחת המון שעות נסיעה. זאת אומרת, שאתם מתכננים טיול בקוסטה ריקה, אתם צריכים לקחת בחשבון המון שעות נסיעה ממקום למקום, כי לעבור את הערים ולחצות את הערים האלה, הכבישים לא מפותחים, והם מאוד מאוד מסובכים. כפי שציינו, אחד הדברים שיש בקוסטה ריקה, באותו רכס הרים באמצע, יש להם
רכס של הרי געש. בעצם הרכס הזה מבחינה קצת, מי שקצת מכיר הוא יודע או שמע, על טבעת האש, שבעצם מקיפה ממרכז אמריקה, מצפון אמריקה, יורדת דרך מרכז אמריקה, החוף החלק הדרומי, ומגיעה לחוף הדרומי של, סליחה, לחוף המערבי של דרום אמריקה, וככה יוצרת מצב של טבעת אש ופעילות געשית ענפה. בקוסטה ריקה יש סדר גודל של 9 הרי געש, כאשר המוכרים ביניהם נמצאים פה, וזה הרנל כמובן שאנחנו ניגע בו, הר הגעש פועז והעיר אזור, אלה הרי הגעש המרכזיים, למרות שהם קצת פעילים וניתן לראות, אבל בסך הכל אפשר, חלקם יותר פעילים, חלקם פחות, אבל אפשר לטייל בהם, ואנחנו גם נתייחס לזה בהמשך. שמורות הטבע של קוסטה ריקה. יש לנו פה מפה, ואנחנו רואים בעצם שבכל המדינה יש שמורות טבע, ובעצם כל המדינה יש שמורת טבע אחת גדולה. מי שנוסע שם לא יכול שלא להתפעל מהירוק, ירוק, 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 זה קוסטה ריקה וחיות. ירוק, ירוק, ירוק וחיות. 27% משטח המדינה הם שמורות טבע, חצי מהשמורות טבע בבעלות פרטית, ואפילו שהם בבעלות פרטית, הממשלה משלמת לבעלי השמורה שהם יפתחו את הטבע, שישמרו את הטבע כמו שהוא, בלי לעבוד את הקרקע ומקסימום קצת לסדר, לשתול עצים. כל זה על מנת שהטבע יישמר, כלומר הממשלה, מתוך תפיסה עקרונית, משמרת את הטבע. מבחינה כלכלית זה מוכיח את עצמו, כי בעצם הטבע שהוא בראשיתי והוא טבע בתולי, בעצם הוא אחד הגורמים שהכי מכניס מבחינה כלכלית למדינה. הטבע הוא מאוד מאוד חשוב בקוסטה ריקה, נראה את זה אחר כך גם איך זה בא לידי ביטוי בשטרות שלהם אפילו. עולם החי בקוסטה ריקה. קוסטה ריקה נמצאת בעצם בין שתי יבשות כמו שדיברנו ובין שתי אוקיינוסים, השקט והים הקריבי. המיקום שלה מביא למצב שמגוון רחב של צמחים ובעלי חיים שנמצאים באופן ייחודי בסביבה הטבעית שלהם. כפי שציינתי, קוסטה ריקה משמרת כתפיסת עולם את הטבע, מפתחת את אוצרות הטבע ומשמרת את איכות הסביבה. בכל אזור בארץ, בכל אזור בקוסטה ריקה, מי שמטייל פוגש בבעלי חיים ובצמחייה אופיינית ומיוחדת, משומרת בסביבה טבעית. מי שאוהב טיולים של טבע, מסעות רגליים, בתוך יער, בתולי, בראשיתי, בדרך מלטפים קוטפים, בדרך איגואנות, עצלנים שככה אחר כך נתייחס אליהם, ציפורים, לוויתנים, קוסטה ריקה זה המקום. עכשיו אני רוצה לתת לכם נתון מאוד, מאוד מעניין, שאולי זה קצת יסביר לכם על כמה אנשים יש, על כמה הטבע חשוב בקוסטה ריקה. קוסטה ריקה היא מדינה קטנה, מבחינת השטח באחוזים, היא 0.3% מכדור הארץ. אממה, בתוך השטח הזה נמצאים 5% מבעלי החיים שקיימים בכדור הארץ. עוד פעם, אני חוזר, 0.3% בשטח, 5% בעלי חיים. שתבינו את הפרופורציות, אין לזה אח ורע. בשקף הזה אתם יכולים בעצם לראות, אין טעם, כאילו, אתם לא לזכור את זה, אבל תראו את המספרים הדמיוניים, כמה סוגי פרפרים, דגי מים, אורחידאות, צמחים, יונקים, חרקים, זוחלים. בכל פינה שאתם הולכים, זה קוסטה ריקה, אלה החברים שאתם פוגשים בדרך. אני רוצה להגיד לכם משהו, אתם, כשאתם תטיילו שם, אתם אורחים בקוסטה ריקה של החבר'ה האלה. הם מכניסי אורחים, אתם אורחים שלהם. דיברנו קודם על החשיבות של קוסטה ריקה, שהיא רואה בבעלי חיים ובטבע. דוגמה, ככה אספתי קצת שטרות, המטבע המקומי זה קולונס, על שם קולומבוס כמו שדיברנו קודם, והנה תראו, הקוף לבן הפנים, העצלן, חיות, ציפורים, ויש בינינו כאלה בטח שאוהבים בולים, אז מי שקצת מכיר חי את עולם הבולים, אני בתור ילד הייתי קצת, אספתי בולים ומאוד ככה, אז לא הבנתי את המשמעות של זה, אבל הבולים של קוסטה ריקה זה בולים של טבע, אז הנה קצת בולים וקצת, זו אמירה. ברגע שהממשלה מטביעה את הבעלי חיים ואת הצמחים, זו אמירה וזה מובן מאליו שזה מחלחל למטה. אנחנו ישראלים, חייבים לאכול. נסענו חצי עולם, הגענו עד לדרום אמריקה, מרכז אמריקה, נסענו איזה 14-15 שעות, אולי עכשיו גם ניסע קצת פחות,
מה אוכלים? אז האמת, תראו, אפשר לאכול הכל. באמת, קוסטה ריקה מדינה מתפתחת מבחינת אוכל, יש בה לא מעט דברים טעימים. אם אני צריך ככה לשים את האצבע על הצלחת הטיפוסית, על הפלטו טיפיקו, כן? כמו בקריוז'ו דיסן, פלטו טיפיקו, אז זה אורז עם שועית, עם קצת בשר, בצד אבוקדו, הם קוראים לזה אגואקטה, מאוד מאוד טעים, תמיד יש לזה חתיכת בשר, פה זה נקניק או מה שזה לא יהיה, פלטנו זה קינוח כזה של בננות כאלה שמתגנים אותם, או איזשהו סיר מעביל עם כל מיני ירקות ודברים, שורשים למיניהם. אני רוצה להגיד לכם שביום הראשון שהגעתי לקוסטה ריקה, ירד גשם מבול, נסענו קורמים גשם מבול, הגענו, נכנסנו לבית, וקבלת פנים כמו אצלנו בבית, כמו שבשבת אוכלים חמין, אותו דבר בדיוק. סיר עם דברים טובים, עם כל מיני ירקות, אורז, קצת תבשיל בשר, האמת, אפילו יין טוב גם כן נהנינו ממנו. בקיצור, זו הייתה הארוחה הכי טעימה שאכלתי, בבית מקומי, אתם יודעים, מקום כזה של אורך הדרכים, שם נמצא האוכל הכי טעים. ארוחת הבוקר פחות או יותר די דומה, רק שבמקום בשר בדרך כלל הם מגישים ביצים. זה מה שהם עושים. מתי לבקר בקוסטה ריקה? אני לא רוצה להגיד שתמיד, אבל תכף אני, כדי לעשות לכם חיים פשוטים, אז מצאתי איזשהו גרף שבעצם ממחיש את הזמנים הכי טובים לבקר בקוסטה ריקה. אז בעצם אם שואלים מישהו מתי לבוא, תשובת הבית ספר מדצמבר עד אפריל. למה? זה העונה היבשה, מבקרים בצד של האוקיינוס השקט. אוקיי? אז זה נכון. אבל שימו לב מה קורה בתקופה הזאת, מדצמבר עד אפריל, תראו, הסימן הזה דולרים, כן? בדג'ט, כסף, מאוד מאוד יקר, כי יש הרבה ביקוש. הנה, זה הביקוש הגבוה שיש, כי זאת העונה היבשה, יורד מעט מאוד גשם, אז אנשים אוהבים לבוא. ככל שמתקדמים לאורך, גם בוא נאמר פברואר, מרץ, פחות או יותר אותו דבר, ככל שאנחנו מתקדמים הלאה, אז המחירים יורדים, הביקוש פוחת, אבל מצד שני יש קצת יותר גשם. עכשיו בואו קצת פרופורציות של גשם, יורד קצת גשם, חצי שעה, מי שהיה בתאילנד, מי שהיה במזרח, זה מזג אוויר טרופי, ואפשר להמשיך לטייל. בקיצור, מה אני רוצה לומר? כל אחד יכול להחליט, לעשות את השיקולים לעצמו ולדעת מתי הוא רוצה לבוא לטייל. אם אתם נהנים מהלחץ, מהעומס של האנשים, ומבחינה תקציבית אתם פחות מוגבלים, אז תבואו בתקופה של דצמבר עד אפריל. אם אתם דווקא, אני באופן אישי, מוצא את התקופה של סוף של הגשמים, שהטבע קצת מתעורר, מה שנקרא אוגוסט והלואו סיזן של ספטמבר-אוקטובר, אגב, זו תקופה שגם טיילתי בה, אין שום בעיה, אתה יכול למצוא מחירים טובים, ומעל הכל אין לך את הצפיפות המאפיינת שיש בחופים, שכמו יולי-אוגוסט אצלנו, שיורדים לאילת והכל מפוצץ, זה מה שקורה בדצמבר עד אפריל. גם בשקף הזה יש לכם, יש פה בעצם, למי שקצת מעניין אותו, לראות מתי אפשר לטייל, מתי התקופה יבשה בכל מיני מקומות, כי יש כל מיני אזורים בקוסטה ריקה, אם זה אזור של מונטוורדה, פשוט עוד לא נגענו בו, אבל יש מונטוורדה, יש בארנל, בכל זאת את התקופות המועדפות. דבר אחרון שאני רוצה להראות לכם, יש לנו, למי ששמע, יש את טורטוגרו. טורטוגרו נמצאת בחוף של הקריבים, וזו שמורה גדולה, שיש בה צבים, וזו אטרקציה בפני עצמה. אם אתם רוצים לבוא ולהגיע ולבקר שם, אתם תעדיפו לבוא ביולי. כי אם אתם תבואו בפברואר-מרץ, לא תמצאו שם צבים. אבל אם אתם תבואו ביולי ואוגוסט וספטמבר, לכאורה העונה פחות טובה, תלכו לשם, גם תהנו, גם תראו צבים, וגם תוכלו אחרי זה להמשיך לטייל במקומות האחרים בפחות כסף. אז בסופו של יום, כל אחד בוחר לעצמו מתי נוח לו לטייל, ומתי התקופה הכי אידיאלית. מה שכן, אני יכול לבקש מכם, להמליץ לכם דבר אחד, וזה ככה, תיקחו את זה בחשבון, לא לבוא, לא בתקופה של חג המולד, לא בחג הפסחא,
ולא בתקופת חורף שלהם, שזה קיץ שלנו, בוא נאמר יוני, יולי, שזה שבועיים, 3 בית ספר בחופש, והמקומיים מטיילים מן הסתם בהמוניהם, פחות מומלץ לטייל בזמן הזה. אז תתכננו את זה בהתאם. מה שחשוב, מתי שאתם באים, לפי זה תתכננו את המסלול שלכם, בהתאם למזג אוויר ולאטרקציות. יופי, עכשיו אנחנו, לפני שנתחיל, דיברתי קודם פורה וידה. פורה וידה בספרדית, זה תרגום של, או באנגלית זה pure life, זה וידה זה חיים, פורה זה טהור, טובים, נקיים, אין, כמו שאצלנו זה סבבה, אחי וזה, אז הם עושים, המקומיים ככה, פורה וידה אחי, הכל טוב אלמנו, טודו ביין, פורה וידה, זה החיים הטובים, הכל סבבה, זה האופי של התושבים, שקטים, נחמדים, בינינו אין להם דאגות רבות. זאת אומרת, הם חיים בטבע. אני מנסה כל הזמן, אני גם יושב על רקע ירוק כדי להמחיש לכם את זה. הכל ירוק, יש חיות, יש טבע בראשיתי, ברחובות. בסרטון הקרוב יש לכם דקה גם כדי לתת לי קצת הפסקה האמת, אני יכול לשתות קצת מים, וגם בעצם יש פה תמצית, לפני שאנחנו יורדים זום אין לתוך קוסטה ריקה, שכל מה שקוסטה ריקה יש לה להציע מבחינת טבע, אטרקציות, בעלי חיים, קדימה. כן, זה פורה וידה, זה חיים טובים, ללא ספק. יופי, אז עכשיו אנחנו נמשיך, נעבור ככה, נעשה סקירה, כמו הגענו לחלק השלישי בעצם, נעשה סקירה מה יש לנו בקוסטה ריקה, באופן, לא בסדר של כרונולוגי ולא בסדר של גיאוגרפי של מסלול, זה אנחנו ניגע בסוף, אלא פשוט נדבר על אתרים ואטרקציות שיש לנו בקוסטה ריקה. אז דבר ראשון, יש את נושא הרי הגעש, אותי באופן אישי זה מרתק, התופעה הזאת של הרי געש. כפי שתיארנו, קוסטה ריקה גן עדן, שפע של יופי וטבע לכל אורך המדינה. חופים, בעלי חיים והרי געש מרשימים. הרי הגעש בעצם הם מחוברים בחיבור של לוחות טקטונים, סביב טבעת האש שדיברתי עליה קודם, שמקיפה את מרכז אמריקה, דרום אמריקה, בצד של האוקיינוס השקט. קצת ככה היסטוריה של פעם, אף אחד מאיתנו לא היה אז, כן? אבל לפני יותר מ-50 מיליון שנה, קוסטה ריקה בעצם הייתה קבוצה של הרי געש תת-ימיים. עם השנים קצת נוספו שכבות להרי הגעש, עד שלאט לאט הם הלכו ועלו מעל פני הים, והן ממשיכות לגדול, והם יצרו בעצם עלייה של הרי הגעש. ביחד עם התפרצויות יצרו מסה של יבשה, בעצם שחיברה בין צפון אמריקה לדרום אמריקה, מה שאנחנו היום מכירים כמרכז אמריקה. כיום בעצם קוסטה ריקה היא חלק מלשון של יבשה, היא חלק ממרכז אמריקה, דיברנו על זה בתחילת ההרצאה. החלק הזה יש בו 61 הרי געש רדומים, 6 מהם הרי געש פעילים, 3-4 מתוכם נמצאים בקוסטה ריקה. כלומר, לאורך כל היבשת של מרכז אמריקה, בגלל התופעה הזאת של ההתרוממות של הרי געש, שהתחילה לפני 50 מיליון שנה, יש הרי געש פעילים לכל האורך. אם תלכו לגואטמלה גם כן תמצאו. כל הרכס של מרכז אמריקה, מלא בהרי געש. לפנינו דוגמה הר הגעש הראשון שנדבר עליו בקוסטה ריקה, טוריאלבה.
הוא ממוקם באזור דרום-מזרח המדינה, זה הר געש הכי פעיל נכון לרגעים אלו. הוא היה רדום והוא חזר, כן? במרכאות חזר לפעילות בשנת 2010, מה שאנחנו רואים בעצם בתמונה השמאלית, זה ההתפרצות שלו שצילמו בשנת 2010, ומאז הוא מתפרץ ככה חדשות לבקרים. בשנת 2015 הייתה התפרצות נוספת, וממש קצת לפני הסגר של הקורונה, התפרצות נוספת שבעצם גרמה לסגירה של המקום למבקרים, וגם היום כשפתחו אותו מחדש, ככה עודכנתי, עדיין אי אפשר להגיע עד לפסגה שלו, כי מן הסתם עדיין העסק, המקום הזה קצת תוסס. עדיין מאוד מומלץ לבוא, להגיע, לבקר, להתקרב, זה מתחושה כזאת בראשיתית. אני לא יודע איך להעביר לכם את זה, אבל הר געש זה משהו, זה עוצמה. כמובן ששווה לבדוק מתי שאתם בסביבה, לא לקחת את זה כטריוויאלי, כי כל רגע הוא עדיין פעיל, אז כל רגע יכולה להיות, הוא יכול להיסגר. הר הגעש הבא, שנמצא לא רחוק ממנו, זה הר הגעש עיר הזו. יכול להיות ששמעתם למרגלות העיירה קרתגו, שעליה דיברנו קודם בתקופה שהספרדים הקימו אותה. זה בעצם הר הגעש הכי פעיל נכון לעכשיו, סליחה, הפעיל הכי גבוה בקוסטה ריקה. הפעיל הכי גבוה מבחינה טופוגרפית בקוסטה ריקה. ב-60 שנים האחרונות הוא התפרץ לא מעט. שנת 1994 הייתה התפרצות מאוד מאוד גדולה. בעצם אפשר להגיע, הר הגעש, הוא שמורת טבע לאומית, הוא מקום נגיש, שיש לו תצפית, זו תמונה שצילמנו בעצם, שצולמה, סליחה, מנקודת התצפית אל הלוע של הר הגעש, ויש בו גם תכלת ירוק, משהו מרתק. כאשר יורדים מהר הגעש של עיר הזו, אז מגיעים לקתדרלה של קרתגו, שהיא נמצאת בעיירה הספרדית, שבעצם הייתה הבסיס, העיר הבירה בתקופה של הספרדים, עיר הבירה של קוסטה ריקה. יש פה לפנינו את מקום שאפשר לבקר בו אם אתם מגיעים לשם, יש פה קתדרלה, קתדרלה ענקית, בזיליקה לנואסטרה סניורה דה לוס אנג'לס, הווה אומר, הבזיליקה, הקתדרלה של גבירתנו של המלאכים, נמצא פה פסל של מריה, אמא של ישוע, ובשני לאוגוסט, אלפי מאמינים נוצרים מגיעים לפה, מקומיים כמובן, ומגיעים לפסל של מדונה, ומבקשים ברכה, הם מאמינים בסגולות הרפואיות של המקום הזה. דבר נוסף, המקום קרתגו, זה מקום יציאה לטרקים ולטיולים, זה האזור, אז אם אתם נמצאים שם, יורדים מהר הגעש, או שישנתם בעיירה קרתגו ובסביבותיה, אז תנצלו את זה ותעשו מסלול של טבע, כפי שיש בעוד לא מעט מקומות. יש מקומות יותר מעניינים, אבל זה אחד מהם. הר געש שאני מאוד אוהב, האמת, הר געש פרואס, זה הר געש שנמצא לא רחוק מסן חוזה, עיר הבירה. הוא גן לאומי משנת 71, ויש בו לא מעט גייזרים, התפרצויות של גייזרים פעילים. הלוע, מה שאנחנו רואים פה בעצם בתמונה, הוא בגובה של מעל 2,000 מטר, הר פעיל, אבל יחסית הוא בטוח. מה זה אומר בטוח? מאז המאה ה-19, אמצע המאה ה-19, ההר התפרץ במשך כ-40 פעם. וכל פעם כזו, הוא כמובן נסגר לתיירים. האמת, באוקטובר השנה לא מזמן הייתה התפרצות, והמקום הזה כרגע סגור. בפסגה, כפי שאתם רואים, אנחנו נראה בתמונה הבאה, יש לגונה, חומצית בקוטר של 300 מטר, עדים, גזים ועדי גופרית. אם מדברים על מראה של בראשית, זה המראה. פשוט לעמוד שם מנקודת התצפית, אתם תכף אני אראה לכם עוד תמונה, מקום. זה פשוט חוויה מאוד מאוד מיוחדת. המקום הוא שמורת טבע. סליחה. המקום הוא שמורת טבע, והוא קרוב לסן חוזה. אז אם אתם נוחתים והגעתם בצהריים ומחפשים חצי יום מה לעשות, זה מצוין. אפשר לרדת להיפגש בשדה תעופה עם הרכב או עם הנהג, מי שסגרתם, לנסוע להר הגעש, לחזור לסן חוזה, ואז לגור כוחות. זה ממש
3-4 שעות טיול, יש לה מסלולים טבעיים. אני רוצה ברשותכם להראות לכם סרטון שצילמתי שם. אנחנו עומדים בעצם מעל הלוע של הר הגעש, גשם, חוויה מראה של בראשית דיברתי, בואו, חבל שאני אבלבל לכם את השכל. ¡Corra, papi, corra! ¡Esto! ¡Qué belleza! ¡Vean! ¡Dame papi! ¡Corre! עכשיו המצלמה תזוז קצת שמאלה, אז גם תראו את כל הנוף שמסביב. זה הלוע עצמו זומין, פשוט מראה עם הגייזרים, עם העשן שמראה כל הזמן. הגשם זה תלוי, אתה והמזל כמו שאומרים. תכף נראה שמאלה, נראה את המרחבים ואת הסלעים בטבע המורחבים. Por lo menos no vimos, ¿no? Pero nos enfermamos, pero lo vimos. ¡Abajo! קשה להתנתק, אני כל פעם רואה את זה מחדש וממש מצטמרר, כי זה פשוט משהו, להגיע לראות לתצפת ללוע של הר הגעש, מראה מיוחד. והגענו להר הגעש המרכזי, המפורסם, שכל טיול, אין טיול בקוסטה ריקה שלא עוברים דרכו, הר הגעש הארנל, הכי מפורסם, האטרקציה הכי מפורסמת במדינה. הוא היה פעיל בשנים האחרונות, אבל בעצם יש שנת 2020, הוא נכנס למין קומה, הוא לא מראה סימני פעילות, קצת מדי פעם מוציא עשן, אבל לא איזה משהו דרמטי, עדיין לא נותנים, אסור ממש להגיע לטפס מסביבו, אליו, אבל כן עושים טיולים בסביבה שלו. אז הפעם האחרונה שהוא התפרץ, זה היה בשנת 68, נהרגו שם משהו כמו 80 בני אדם, ואלה שנותרו, ה-80 בני אדם היו בעצם מהכפר הסמוך. אלה שנותרו, בגלל שבחיים, בגלל שהמזל שלהם שפר עליהם, הם החליטו לקרוא לעיירה שהם הקימו, לפורטונה. פורטונה, פורצ'ון, מזל בעברית. אז בעצם מכאן שהעיירה לפורטונה, שנמצאת צמוד לארנל, היא בעצם נקודת היציאה באזור לטיולים. כמו שדיברנו, הטיולים לא מאפשרים לטפס, נכון לרגע זה לפחות, גבוה מדי, אלא עושים כל מיני טרקים במקומות למרגלות ההר ומסביב. יש בצד השני את אגם ארנל, שזה האגם המלאכותי הכי גדול, שבעצם מספק גם חשמל לקוסטה ריקה, פשוט אגם מרתק. ליד העיירה, יש לנו ליד העיירה לפורטונה, יש מפלים מפורסמים, בעלי שם דומה. ללא ספק, אין פעם שאתם תגיעו, אין דבר שאתם תגיעו לקוסטה ריקה ולא תבקרו באזור הזה, ולא רק בגלל הר הגעש. אם מגיעות משפחות, מה זה אם? מגיעות משפחות, זוגות בירח דבש, אנשים שאוהבים אקסטרים, קצת לא בסדר, טבע, אבל רוצים קצת לגוון, רוצים קצת דברים מיוחדים, ארנל זה המקום לאטרקציות. ג'יפים, טרקטורונים, מי שקצת אמיץ ובא לו לעשות אומגות, דרך אגב, אומגות ומה שנקרא קנופי בקוסטה ריקה יש בהרבה מקומות. אישית, אני מאוד ממליץ, תכננו את הטיול שתעשו בארנל את הקנופי, מאוד חזק, מאוד מרשים. אומר לכם אחד שלא עשה את זה, כן, כי אני מפחד, אותי צריכים לזרוק ממטוס בשביל לצנוח, אבל הצטרפתי לאנשים ושמעתי מהם חוויות, אז זו המלצה בכל אופן. מה עוד? יש לנו טבע, יש רפטינג, קשרים תלויים, חוות של פרפרים, סנפלינג מפלים. אם אתם בכל זאת רוצים לא אטרקציות, כן? קצת באזור של ארנל, אז יש לנו חוות פרפרים, משהו מיוחד, ראיתם קודם את הכמויות שלה, את הזנים ואת הצבעים שלהם, זו תמונה של מפלי לפורטונה, משהו מאוד נחמד. ככה חמוד, כמו שאומרים, בשביל כאלה שאוהבים את הפקל קפה ובכיף. עכשיו אנחנו נראה קצת, ממש
כדי לנסות לחוש איך נראה, דיברנו על הקנופי, איך נראה, מה זה בעצם בכלל הקנופי, יש מערכת של אומגות, של כבלים, מעל העצים, ואתה כמו טרזן, אתה כמו קופים, אתה כמו, אני לא יודע מה, כמו משוגע האמת לדעתי, אבל בסדר. אתה פשוט נתלה, נזרק ומרחב בגבהים, ומאוד נהנה. אז בואו תראו איך זה נראה בהתחלה, ממש 2 שניות. It's working? זה טיפה שני, אני לא... כמו אומגה כזה. היום שאני חושבת על זה, אוקיי. לתת יחסית, זה מטורף. אז בסדר, אני לצעירים ולצעירים ברוחם. לחבר'ה שקצת, מי שאוהבי פינוקים, אני ביניהם ככה, אז יש לנו, אני מאוד, האזור הזה, אחד האטרקציות והדברים שהם חובה לעשות, זה מעיינות חמים בארנה, לא לוותר. מן הסתם, באזור שיש בו הרי גת, יש בו מעיינות חמים, ומכל המינים, מכל הסוגים, יש כאלה בטבע ככה, פחות ממליץ עליהם. אני אגיד לכם 3 אפשרויות, תרשמו ותעשו עם זה מה שאתם רוצים. אופציה אחת היא ללכת למעיינות החמים המפורסמים של טבקון. זה מה שנקרא שופרה דשופרה, באמת רמה מאוד מאוד גבוהה. גם המחירים הם בהתאם, אבל זה פינוק, אפשר גם מי שממש רוצה להתפנק, יש שם בית מלון, בתוך המעיינות החמים, עם מסאז'ים ומשהו, באמת משהו מאוד מיוחד. יש, אם רוצים בילוי של יום, אז יש את המעיינות של בלדי, שנמצאים שם, לא רחוק מלה פורטונה, יש כל מיני דילים, וזאת אופציה שנייה. המלצה שלי, לא זה ולא זה. בתי המלון שם הם מטורפים. אתם יושבים, דיברתי בתחילת ההרצאה, מול הר געש, כל החדרים פונים להרי הר געש, ובלא מעט בתי מלון יש את השילוב של המעיינות החמים, כי הם נמצאים חלק מהבריכות, הם נמצאים בטבע. אז מה שאני ממליץ לכם, פשוט כשאתם מתכננים את הטיול, או כשמתכננים טיול, לקחת בית מלון בטבע עם מעיינות חמים, ואז מטיילים במשך היום, מגיעים בערב למלון, אוכלים אחרי ארוחת ערב, לפני ארוחת ערב, ויורדים עד 9-10 בלילה, מתפנקים במעיינות, בבריכות, יש גם למטה, יש גם בר קטן כזה בכל בריכה, משהו מגניב, באמת זה עדיף, ואתם לא מוגבלים לא בשעות ולא בכרטיס יומי או לא יומי וכל מיני פטנטים כאלה. זו תמונה של הארנל מתוך לה פורטונה, כמו שאמרנו, העיירה הזאת היא בעצם בסיס ליציאה מטיולים, ליציאה לטיולים וגם כל הבתי מלון בעצם נמצאים בעיירה הזאת. עוד תצפית, ועכשיו אנחנו שנייה נעצור. אמרתי לכם שהטבע הוא נמצא בכל מקום, הוא לא צריך ללכת לשמורה מיוחדת, נוסעים, וכשאני נסעתי בדרך למונטוורדה, נסענו מארנה למונטוורדה, נתקלנו בככה, קודם כל מאוד חשוב, ככה זה הזמן להגיד, לא, יש הרבה שנוסעים לבד, לוקחים רכב ומטיילים, וזה בסדר, לא אומר שזה לא אפשרי, אפשרי, ויש כל מיני, מי שירצה אני אחר כך אוכל להסביר לו איך לעשות את זה נכון. אבל כדי למקסם את החוויה וכדי להרגיש את קוסטה ריקה, קחו מדריך שמכיר את המקום בצורה מצוינת. קחו מדריך שיראה לכם שידע לאתר לכם את הבעלי חיים על העצים. והנה זו דוגמה. אנחנו נוסעים, אנחנו לא חדי עין, מה לעשות? אנחנו הישראלים נוסעים באוטו, שומעים מוזיקה, קצת מסתכלים ואומרים וואו, ירוק, ירוק, פתאום בום טרח, עוצרים, עצלן על העץ, ולא סתם עצלן, אלא עם הבן שלו, עם הוולד שלו, ממש שאני לא עד עכשיו. ובעצם אתם שואלים אותי מה זה עצלן. עצלן זה בעל חיים שהוא, באנגלית הוא נקרא סלוט. הוא דומה לקוף, הוא יונק, שבה הוא מזכיר צורה של קוף, אבל הוא לא קוף. יש 2 סוגים של עצלנים, כאלה עם 3 אצבעות ו2 אצבעות. בעצם השני אצבעות כמעט נכחדו מהעולם, נשארו מאוד בודדים, נדיר למצוא אותם. מה שאנחנו רואים בדרך כלל זה כאלה עם 3 אצבעות. העצלנים גדלים ביערות הגשם, בדרום אמריקה ובמרכז, ובמרכזה הם גדלים על העצים. כל חייו הוא בעצם תלוי על עץ. שם הוא מזדווג, שם הוא אוכל, שם הוא יושן.
בדרך כלל הוא ככה נתלה במהופך, כמו שאתם תראו תכף, והוא מסיבה לא ברורה. האמת, אנחנו לא כל כך הצלחנו להבין עד עכשיו, מה זה אנחנו המדענים, כן? מי שחוקר את זה. מדוע העצלן יורד מהעץ לשם עשיית הצרכים? כי בעצם הוא חיה מאוד מאוד איטית, הוא עצלן, הוא יושב כל הזמן הוא כל הזמן תלוי בעץ. אבל ברגע שהוא יורד מהעצים, הוא הופך את עצמו לפגיע לטורפים. איך לא טורפים אותו בכל זאת? הגוף שלו, תשימו לב, הוא מסתווה בעצים. הוא בנוי ככה עם הפרווה שלו, והוא מתקרבל, אתה לא רואה אותו. וזו הסיבה, אחת הסיבות שמאוד מאוד רצו לקחת מדריך, כי יש להם עיני נץ. לא יודע, יש לי מדריך, שהוא בעצם רואה למרחקים, פתאום משום מקום תעצור, הנה. אז הנה עצלן תעצור. בכל זאת, עצלנים נעים מאוד מאוד לאט, הם כשמם כן הם. אם לא צריך, הם לא זזים. בטטות קורסה. אם הם כבר צריכים לזוז, והם ככה, נגיד, משתוללים וצריכים לרוץ מהר, המהירות שלהם זה 4.5 מטר בדקה, פחות או יותר ככה, אז לא קשה להשיג אותם. בואו תראו את העצלן בעץ עם הגור שלו. מזכיר לכם, הוא מזדווג, הוא אוכל, הוא מה שנקרא, מרחיב את התא המשפחתי שלו, הכל הוא תלוי במהופך על העצים, זה פשוט, רואים את זה בהרבה מקומות בקוסטה ריקה, משהו מרתק. זהו, הוא הכניס אותו, הוא יונק, משפחת היונקים, אז הוא מאכיל את הגור, ואנחנו המשכנו הלאה. מונטה ורדה, למי שלא יודע, מונטה ורדה, הרים ההר ירוק, העיירה שהקהילה נוסדה בשנת 51 על ידי אמריקאים נוצרים שהיגרו מתוך להתחמק מגיוס חובה למלחמת וייטנאם, הם באו לחפש מקום בראש טוב, שנטי בנטי כזה, מקום ירוק, הם הביאו איתם בקר והם עוסקים עד היום בייצור של גבינה ותיירות וטבע. מצפון, מונטה ורדה נמצאת צפונית מזרחית לבירת קוסטה ריקה, זה יער עננים. מה זה יער עננים? יער ערפל. בעצם העצים הם כאלה דקים והם עם גזע מאוד לא רחב במיוחד, לא עבה במיוחד, ומאוד מאוד גבוה. והם מגיעים בעצם, נוגעים בעננים. והמים של העננים מטפטפים על העצים ומזה הם יורדים לאדמה ופה נקראים יער העננים. האטרקציה הכי מפורסמת במקום הזה זה ללכת על הקשרים התלויים. בעצם אתה הולך מעל העננים, יש מסלול, רואים חיות, אבל במיוחד רואים את העצים מלמעלה, זה מראה מאוד מאוד מיוחד. זה מתוך השמורה, אנחנו רואים בעצם, אתם רואים את העצים, איך הם בעצם רבים על המקום, וכל אחד מהם מחפש את האור, וככה הם מתפתחים כלפי העננים. כל החיות, כל הטבע שאנחנו מוצאים בקוסטה ריקה נמצא בשמורה, אם זה קופים, אם זה נחשים, אם זה עצלנים. גם כאן, כן, ברקע הזה ניתן לבצע מערכת של אומגות קנופי. אישית, פחות, זאת אומרת, זה גם טוב, אבל אני חושב שכמו שאמרתי קודם, בארנל הוא יותר מוצלח. אחד הדברים זה תמונה מקרוב של עצלן, ככה שתראו, זה חיה לא בדיוק הדבר הכי סקסי שיש בעולם, אבל, וגם עם זה אני לא יודע אם הייתם רוצים להיפגש, אבל אני בכל זאת רוצה להמליץ לכם על משהו שכדאי שתעשו מעבר לסטנדרט, וזה לקחת ציור לילי. הגעתי למונטה ורדה, ויש דבר כזה שנקרא סיור בלילה. עושים עם החשיכה, יוצאים עם פנסים, ומאתרים את חיות הלילה. חוויה once in a lifetime. לדוגמה, הנחש הזה, גם עושים את זה מודרך, כי לבד אתם לא תמצאו כלום, אתם מקסימום תסתובבו, תראו הכל חשוך ותחזרו חזרה, אז רואים את הגחליליות, רואים את כל בעלי החיים שפעילים בלילה, צרצרים ממש, נמלים של סוחבות עליהם כמויות עלים, פשוט משהו מטרף, וכמובן נחשים שמסתווים, חוויה מאוד מאוד מומלצת. כמו שדיברתי קודם,
ודיברתי על הנושא של הכבישים, והתייחסתי לקטע של המורכבות של לנסוע ממקום למקום. הדרך להפיג את זה, זה להיות קשוב לטבע, וזה בעצם, זה עוד תמונה. אם קודם ראיתי מצלן, אז בדרך שנסענו, יצאנו ממונטוורדה, סליחה, לכיוון מנואל אנטוניו, אנחנו מוצאים פה בעצם קופים על העצים, וגם אנחנו לא זיהינו אותם. אבל פתאום הנהג עוצר, מה תעצרו, תסתכלו למעלה להקה, והקופים מתחילים לרוץ בין העצים. חוויה באמת, לא ביער הקופים בבן שמן, ולא בשום מקום אתם תמצאו כזה דבר. וזה מעביר לכם את הנסיעה, כי תיקחו בחשבון שנסיעה ממקום למקום, זה לפחות 3-4 שעות, כשרוצים להגיע. עד עכשיו דיברנו על שמורות טבע, מקומות ירוקים, מגניבים, חופים, מנואל אנטוניו, נמצא בחלק, ברצועה של האוקיינוס השקט, משהו כמו 4 שעות דרומית לסן חוזה, וזה פארק לאומי, זוכה למספר אדיר של מבקרים, תראו סתם דוגמה של החוף, אפשר לנפוש גם בחופים, גם ביער הגשם, זאת אומרת לא רק להישאר בעצם בחוף. הנה עוד תמונות של סלעים, מתוך שייט שעשינו בחוף, ועוד נקרות שיש לנו שם, והנה אזורי הלינה. יושנים במקום כזה, תבינו, החדר שלכם יושב פה, מאיפה שאנחנו מסתכלים כרגע, האוקיינוס השקט פרוס לפנינו, תקלים, בריכות, אוכל טוב, פולה וידה, חיים טובים, זה קוסטה ריקה. זה אחד המקומות, באמת, זה והמעיינות החמים בארנל. שימו לכם את זה במס דוק כשאתם מגיעים לקוסטה ריקה. בכל זאת, מנואל אנטוניו זה חוף, אבל לא רק. יש לו גם שמורת טבע, עם מסלולי הליכה שעוברים, לא רק בנחלים, אלא הם עוברים במפרצים, מצוקים, בעלי חיים, עצלנים, איגואנות, כמו שאתם רואים פה. האיגואנות האלה, דרך אגב, אתה גם יכול, אתה נתקל בהם במלון, ישבנו במלון, מה שהראיתי לכם קודם, את התמונה בשקף הקודם, פתאום איגואנה, משהו כמעט בגודל כזה, מסתובבת לך משהו, מסתובבת לך בין הרגליים, כמו שאומרים. אז לא להתעצל ולא להישאר בחוף, אלא לעשות את המסלול, מסלול מאוד מאוד מיוחד. ואחת החוויות, באמת אם לא שהתמזל מזלי, שייט לוויתנים, נוסעים בערך משהו כמו שעה, אולי 3/4 שעה, פחות או יותר, אל תפסו אותי במילה, לקטמרן בדרומית לאורך האוקיינוס, לאורך חוף האוקיינוס, מגיעים למקום שעושים בו שייט לוויתנים. אז כמו שאתם יודעים, הם נמצאים, הם לא יושבים ומחכים לנו. אז או שרואים אותם או שלא, התמזל מזלי וראינו אותם, בואו תראו גם אותם ככה ממש לשברי של שנייה, אבל זה משהו. לא, אני מסריט, זה בסדר. וואי, איזה עיניים ענקיות. נראה שאנחנו כולנו... לא, איך אומר המקומי כסוארטה, איזה מזל. כי זה באמת מזל, יש כאלה, הוא סיפר לי בדיוק שאתה יכול להגיע ימים, פעם אחרי פעם, והוא בתור אחד כזה שנמצא שם הרבה פעמים, לא רואה כלום, ואתה סתם נהנה מהמים, נהנה מהנוף. כשאתה רואה את החיה הזאת, כבדה, פתאום מתרוממת לך מול העיניים, זו חוויה שאתה הולך איתה לכל החיים, וחוויה מצוינת. צפונית, עכשיו פה ירדנו דרומה, עולים צפונה חזרה, משהו כמו חצי שעה, המנגרובים. מה זה מנגרובים? זה עצים ושיחים שנמצאים שגדלים בתוך המים ולאורך חופי הים. הם גדלים באזור טרופי בעיקר, ומפתחים מערכת של צמחייה מיוחדת, ומהווים בית גידול למינים רבים של בעלי חיים. תנינים, סרטנים, וכיוצא בזה. אחד הדברים שכדאי מאוד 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 לעשות, כבר אני לא יודע כמה דברים אמרתי, אבל פשוט באמת כל דבר הוא חוויה בפני עצמה, זה לעשות שייט במנגרובים, מסתובבים במקומות האלה, ומה אנחנו רואים? אנחנו מגיעים לחוף, לקופים, שנקראים הקפוצ'ון, שהם קופים עם הראש הלבן, הם נמצאים בתוך העצים, אתה נמצא פה בסירה, קוראים להם,
אבל יש אחד שמדבר איתם, מדבר את השפה, גדל איתם, פיתח את הנושא הזה, קורא להם, הם מגיעים עד אליך, ואני אומר לכם דבר כזה, אל תשאירו אוכל בצד, כי הם אוכלים הכל. הם אוכלים הכל ומתאפסים עליך. כמו שאפשר לראות פה, הנה, אני פה בתמונה, מחבק אותי, ואני עושה לו כאילו, אבל הוא לא מתפתק, כי כבר גמר לאכול, אז הוא נותן לי נשיקה והוא בדרך החוצה, מתקפל הלאה. זהו, זה חוויה, הקופים, נקראים קופי קפוצ'ין, הקופים עם הלבנים. שמורת הטבע, טורטוגרו, דיברנו על זה קודם, בתחילת ההרצאה, זה השמורה בעצם הרביעית, המרכזית, שאני ככה התמקד בה. היא נמצאת, עכשיו אנחנו מדברים על הצד הקריבי, בצד השני של קוסטה ריקה, שמעבר להרים, כמו שאומרים, מעבר להרי הגעש, טורטוגרו, ומי שלא יודע, בספרדית טורטוגה, צבים, זה חממת גידול טבעית, כן? שמשהו כמו 40,000 צבי ים, ושמגיעים לשם כל שנה להטיל את הביצים, ואחרי זה מן הסתם נולדים הצבים, ופחות או יותר אותה כמות של תיירים מביאה לבקר ולראות את התופעה הזאת. אי אפשר להגיע למקום הזה ברכב, אלא פשוט נוסעים מסן חוזה עד לעיירה קרובה לשם, עולים על סירות, וכל המקום הזה הוא שמורת טבע עם תעלות. זאת אומרת, כלי השיט, הסירות והסירות דייגים והסירות הקטנות, הם אלה שמשמשות כמונית וכאמצעי להגיע ממקום למקום, אין כבישים מן הסתם, הטבע נשמר, כתפיסה, הטבע נשמר כמו שהוא. יש עוד מה לראות, כמובן, יש עוד תנינים ויש עוד מיני ציפורים ואנטילופות וכהנה וכהנה, כולם באים פה בשביל הצבים הירוקים, הצבים הגדולים, הצבים האלה, המשקל שלהם זה משהו כמו 110 עד 180 קילו, אז תבינו, צבא כזאת שמגיעה, מטילה משהו כמו 100 ביצים, אחרי זה מכסה אותם באדמה, שב על הים, ואם אתם, זה בעונה של ההמלטה, של הכינון, ואחרי זה בעונה של ההמלטה. אם אתם לא מתי הגעתם, אתם רואים אותם בוקעים, הם צריכים מהר מאוד, הצבים האלה צריכים מהר מאוד ללמוד ללכת ולחזור למים, כי אחרת הטבע הוא אכזר, והם פשוט מעלימים אותם. כמו שאמרתי, בערך שייט של חצי שעה, 40 דקות לכיוון, זה עוד משהו שנמצא שם בשמורה. יש לנו עוד שמורות שאני אעבור עליהן קצת יותר ככה כדי שנתמקד. יש לנו את שמורת קורקובדו, שנמצאת בדרום מערב קוסטה ריקה, היא בעצם שילוב של חוף, משהו שמזכיר את מנואל אנטוניו, חוף בתולי, ויער גשם, ומסלולי טרקים עם בעלי חיים. מי שאוהב ללכת, ולא מפחד, כי זה צריך לקחת בחשבון לפני שנכנסים, זה אזור פראי, יש בו חציית נהרות, קטעי חוף מוצפים בזמן הגאות, כדאי לקחת בחשבון את כל הפרמטרים האלה, ולא סתם לקחת תרמיל וללכת, אלא ללכת עם מישהו שמכיר את האזור הזה, מאוד, מאוד מומלץ. המקום הזה, מי שמחפש, מפלי לפז. הגענו ממפלי לפז, נמצא לא רחוק גם כן מסן חוזה, משהו כמו 50 קילומטר, זה שמורה מקסימה, אם מחפשים משהו מקסים, משהו מתוק, עם משהו כמו גן בוטני, ירוק, פרחים, מאוד נגיש, עם מפל ככה, שזה רק חלקו, אז אפשר ללכת, זה המקום המומלץ, עדיין, אמרתי מקסים, קחו בחשבון שאת כל מה שיורדים צריך לעלות, העלייה, אני אומר אותה לא פחות קשה מפעמיים הג'ילבון, ככה כדי שיהיה לכם פרופורציות, היא עלייה לא פשוטה, אבל זה שווה את זה, זה משהו מאוד מאוד מיוחד. שמורת הטבע קניון נגרו, שמורה חדשה שרק עכשיו הפכה להיות נגישה, היא נמצאת בגבול, כאילו נפתחה לתיירים, היא משהו שמזכיר את טורטוגרו, רק בלי הטורטוגות, זאת אומרת, היא גם כן מקום של שייט, לא הכי נגיש שבעולם, נמצא, צריך להגיע לשם עם מדריך, נמצא בגבול עם ניקרגואה, שהוא של עצמו משהו שצריך לקחת אותו בחשבון. הר הגעש האחרון שהוא נמצא במרכז שמורת הטבע רינקון, זה רינקון ויחו, גם בו יש מעיינות חמים, מפלים,
וכמובן את מסלולי ההליכה, ובסוף מגיעים, אפשר לראות, לתצפת על הר הגעש. פחות משמעות, פחות זה שמורת טבע סנטה רוסה, פחות משמעות, לא ממש מעניינת, כבר ראינו מספיק. לפני שאנחנו ככה עוברים למסלול לדוגמה, אז אני רוצה לספר לכם. פה אמרנו שאנחנו אורחים בטבע, אז ישבנו במסעדה, כמו שאתם רואים זה מסעדה, אבל וואלה, אנחנו מפריעים לקופים, אז הנה הקופים, הם מרגישים טוב אחד עם השני, שמים מים כדי שהם לא יפריעו לאורחים, והם משחקים את המשחק, הם באים לפה ופשוט שותים, בואו תראו, לא נגענו, ככה זה. שמים להם את המים, מה שהמדריך בעצם שמוסביר, שהם לא יפריעו, פשוט שהם... כי אחרת אתה יושב אוכל פיצה ונכנסים לך לצלחת. אתה יושב אוכל את הסלט והם לוקחים אותו. אז ככה שמים להם, הם כבר יודעים לאן לגשת, והם גם שותים, זה קצת עם... זה מים עם משהו מתוק, קצת עם דבש, זה מאוד טעים, מאוד נחמד. אוקיי. בסדר, הגענו ככה, אנחנו מתחילים להתכנס לקראת סוף ההרצאה, אז כמו שאמרתי, מסלול לדוגמה, אני אומר כבר, קודם כל איך מטיילים בקוסטה ריקה. יש אפשרות לעשות טיול מאורגן, קבוצה, מדריך מהארץ, כמו שכולם יודעים מה זה טיול מאורגן, ויש אפשרות שאני חושב שיותר ידידותית, במיוחד בקוסטה ריקה, זה לעשות עם טיול פרטי מאורגן. כלומר, בונים את המסלול מהארץ, מגיעים לשדה תעופה ומחכה לכם מדריך, עם רכב ולוקח אתכם לפי המסלול שקבעתם. אפשר גם לעשות משולב, מי שלא רוצה שהמדריך יהיה איתו כל הזמן, אז נגיד, אם מסלול זה 12 יום, אז לוקחים מדריך לשבוע, ועוד 3 ימים נמצאים באחד הריזורטים המפנקים, ופשוט בטן גב או אטרקציות, או מה שלא רוצים. יש אופציה גם כן לנהיגה עצמית, לקחת רכב, אפשר להגיע ממקום למקום, קחו בחשבון, קושי בנסיעה. הנסיעה היא לא פשוטה, זה לפחות 3-4 שעות, בכבישים שהם לא תמיד זה סלולים. מה שפיתחנו בשנה, שנתיים האחרונות, האמת לפני הקורונה זה קצת נעצר, אבל יש אפשרות לטייל עצמאי מאורגן. מה זה אומר? אתם מגיעים, מקבלים את האפליקציה שבטלפון, והמסלול נמצא עם בתי מלון, עם לאן לנסוע כל יום, ואם יש חלילה, לא יודע מה, כבישים חסומים או משהו, אתם מקבלים פוש-אפס בזמן אמת לטלפון, אבל אתם נוהגים לבד, זאת אומרת, אין לכם את המדריך שיש כאלה שלא אוהבים את הקטע הזה, ומצד שני, כן, יש לכם איזשהו אח גדול שמלווה אתכם בדרך, וזאת אופציה מאוד מאוד נוחה של שילוב בין מאורגן ללא מאורגן פרטי. 12 יום, איך הם מתחלקים? אני אומר כבר, אפשר לעשות את זה בכל אופציה אחרת, אפשר גם לשלב את זה עם טיול במדינות שכנות, אבל 12 יום הולכים ככה, מגיעים ביום הראשון מוקדש לטיסה, זו טיסה ארוכה, מישראל, בדרך כלל תחנת ביניים באירופה, נוחתים בסן חוזה, או שעושים את הר הגעש פועז או שלא, תלוי בשעה, תלוי בכוח שיש לכם. יום למחרת נוסעים להר הגעש עיר הזו ולעיירה קרתגו שדיברנו עליה בקודם, וחוזרים חזרה לישון בסן חוזה. ביום השלישי אני מציע לנסוע לטורטוגרו, טורטוגרו כמובן בתנאי וזו העונה, גם אם לא העונה, אז לא תראו את הצווים, אבל תתרשמו, יש מספיק מה לראות שם. נוסעים, משהו כמו, זה חצי יום נסיעה, ועד שמגיעים, כי זה העברה, זה שייט בתעלות, משהו שהוא לוקח הרבה זמן, אז בעצם לוקח לכם הנסיעה וההתארגנות והעברה והסיור הראשון, סיור לילי, זה גומר את היום השלישי. ביום הרביעי, כל היום נמצאים בשמורה, עם מדריך, מסיירים בעקבות הצווים, בעקבות התנינים, מנגרובים, מה שזה לא יהיה. אפשר גם לעשות פעילות פנאי, קייקים, שייט בנהר, יש כל מיני אפשרויות, תלוי מה שאתם אוהבים. לאחר מכן נוסעים לטורטוגרו, מטורטוגרו, נוסעים לארנל, ארנל זה פחות או יותר באמצע, תזכרו, יש הר הגעש ארנל, אז הוא נמצא על הרכס, הוא גם שובר לכם את הנסיעה, לפני שאתם עוברים לצד השני, לצד של האוקיינוס הפסיפי, כיוון שגם זה לבד ייקח לכם לפחות חצי יום, 3 יום לנסיעה, אז מגיעים בערב, ווואלה,
תגיעו למלון עם מעיינות חמין, תיכנסו ותתפנקו. יום למחרת תעשו את השמורה בארינל, את האגם, תעשו את האקסטרים, כל אחד מה שמתאים לו, חוות פרפרים, מה שלא תספיקו ביום השישי, אז ביום השביעי, כאשר אתם בדרך למונטוורדה, עושים את האגם, כי בעצם זה מקיף את הר הגעש מהצד השני שלו. יש לנו חווה לקפה, חווה מקומית, כדאי ללמוד על גידול הקפה והבננות, ובסוף מגיעים למונטוורדה, היער הירוק עם הקשרים התלויים, זה האטרקציה המרכזית. אם אתם מחפשים לצמצם או לזה, מונטוורדה זה קשרים התלויים, ומסיימים ממונטוורדה ומגיעים לחוף למנואל אנטוניו. במנואל אנטוניו כבר ראיתם, זה ים, זה מים, חופים מגניבים, שמורה, לא לדלג על השמורה, גם אם אתם כאלה שאוהבים פינוק של חוף ים, השמורה היא מאוד מיוחדת, כי אתה גם יוצא מהשמורה לחוף הים, וזה חוף אחר מהחוף הציבורי. לעשות שם את השייט לוויתנים, יש כאלה שאוהבים צלילה, זה אזור לצלילה, יש כאלה שאוהבים גלישה, גם אופציה באזורים באוקיינוס השקט, יש כמה חופים כאלה. ביום ה-11 אנחנו מתחילים לצמצם חזרה לסן חוזה, אפשר לעשות את המנגרובים עם הקופים, ובסוף מגיעים לסן חוזה. יום למחרת אנחנו יוצאים חזרה לסן חוזה, לאלחואלה, לשדה התעופה, וחוזרים לתל אביב. זו מפת המסלול, כדי שתראו את זה ככה, מה שדיברתי, זה המסלול המומלץ. נוחתים באלחואלה, סן חוזה, הר הגעש ירזו, שימו לב שצריך לחזור לסן חוזה, מסן חוזה לטורטוגרו. את הקטע האחרון פה עושים בשייט, עד שמגיעים לפארק הלאומי. מכאן חוזרים חזרה את כל הדרך לאזור הרנל. לא רחוק נמצא מונטוורדה, בגלל זה אפשר לעשות את זה ממש יום למחרת. מונטוורדה, אנחנו מגיעים למנואל אנטוניו, נמצא פה למטה, זה גם כן חתיכת נסיעה, פה לפחות 2-3 ואז חוזרים חזרה לסן חוזה, גם כן, לוקח איזה חצי יום עד שמגיעים לפחות. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על ההקשבה, אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם, ואם נהנתם ולא לשכוח, יש חוות דעת, אני מאוד אשמח שתתייחסו אליה, ותמלאו אותה כשזה יגיע לכם, וב-30 לחודש, יום לפני סוף השנה האזרחית, 2020, ההרצאה הבאה שלי על קובה. תלמדו שסלסה זה לא רק רוטב. אם יש שאלות, אז אני לרשותכם. בבקשה. תודה רבה. בשמחה. לא יודע אם היו שאלות, בואו נראה בצ'אט אם היה איזשהו משהו. איך המחירים אצלם? תראו, קוסטה ריקה יחסית, כן? לשכנות שלה היא מדינה יותר יקרה. בואו נאמר, היא טיפה יותר זולה מישראל, אבל מי שנוסע בא מגואטמלה, בא מקובה, או בא מהונדורס, כל המקומות האלה, זה צריך לקחת בחשבון שהמחירים הם יחסית גבוהים. המחירים הם טיפה יותר זולים מהארץ, אבל גם הרמה. אם ראיתם את הבתי מלון, הרמה שיש שם היא רמה מאוד מאוד גבוהה, וכדאי מאוד לקחת את זה בחשבון. המחיר של מסלול, כמובן, זה מאוד משתנה מכמות האנשים, מי שירצה, אז אני מאוד אשמח שאחר כך אנחנו, באופן פרטי, אני אתן לו הצעה למה שמעניין אותו. עוד שאלות? עוד דברים? אתם יכולים להוציא את עצמכם ממיוט, למי שיש לו משהו, לשאול. יש שם קהילה יהודית? כן, בסן חוזה יש קהילה יהודית. לא גדולה במיוחד. לא, את יודעת, לא, כאילו, הקטע היהודי לא חזק שם, אבל כן, יש שם קהילה יהודית. בדרך כלל, שואלים אותי, נגיד, מתי לטייל בקטע של אם ללכת, אם לבקר בערים, בעין. אז זה לא המקום. קוסטה ריקה זה לא המקום לטייל בערים. יש את סן חוזה, הכי טוב שתעשו שם, זה את יום לפני, יום של נחיתה ויום החזרה. פה זה נגמר. לא, אל תקדישו לזה יותר מדי זמן.
לגבי איך התחבורה הציבורית, בסדר גמור, מי שרוצה לנסוע, יש הרבה תרמילאים מן הסתם שלא נוסעים כמונו מבוגרים ברכב או בטיול מאורגן, אז אפשר לבנות על תחבורה ציבורית. המדינה היא מאוד מאוד בטוחה, האנשים מאוד מאוד נחמדים, מה שכן, צריך לקחת בחשבון שנכון שהם יודעים אנגלית, אבל הם דוברי ספרדית. תקחו בחשבון את השפה הספרדית, שמי שלא יודע ספרדית, קצת לומדים. יש אפליקציות היום, אתם יודעים, זה לא בעיה ללמוד, אבל אפשר לעשות שיעורי בית. טוב. מה שער המטבע? שקל 161 קולונים, זה אומר משהו. אבל זה לא, זאת אומרת, זה פחות, כאילו... קולון זה המטבע המקומי, אבל עוד פעם. קחו בחשבון את כוח הקנייה, שזו מדינה יחסית למונחים של דרום אמריקה ושל מרכז אמריקה, היא מדינה יקרה. היא כמו פנמה. קוסטה ריקה ופנמה הם בלבל גבוה. תודה לירן. תודה יעקב. ביי, להתראות. תודה רבה, הרצאה ממש מרתקת. תודה, כיף לשמוע. אני שמח שנשארתם איתי עד הסוף. תודה רבה, היה נפלא. תודה רוני, תודה. שמח אבי, שמח שנהנתם.